אני תושב פני קדם. אנחנו נעשה היום סיור קצר, יפה, משמעותי, והבידוק גם מתאים גם לחנוכה, גם אנחנו נראה שזה מתאים לפרשת שבוע. וטיול שיש לו גם אמירה חשובה שאנחנו מטיילים כאן, ולאט לאט שואפים להמשיך את, את הטיולים בדרך המקורית, שמה שרצינו מלכתחילה, ולהגיע לקריית ארבע. אתם תראו בהמשך שזה בעצם אנחנו מדברים על ציר שהוא ציר היסטורי, מוכר, וגם ציר עתידי, שיש עליו תוכניות של מדינת ישראל להקים בו כביש ואפילו לסלול בו קו רכבת. נעמוד כאן שפחות נהיה בשמש, ואנחנו בשאיפה שהתוכניות האלה יתממשו, ולאט לאט אנחנו נטייל, ובעזרת השם יום אחד זה יתגשם ותהיה כאן תנועה ישראלית חופשית. כמה מילים על המקום שאנחנו נמצאים בו. אז נתחיל כאן מהיישוב פני קדם, יישוב שנוסד לפני 22 שנה. מה שאתם רואים כאן זה שכונת הקרוונים, יש גם בתי קבע מהצד השני. ממש בימים אלה אנחנו לפני קבלת טאבה בעזרת השם, אז אנחנו נצמח מ-75 משפחות של היום, על פי הטאבה הנוכחית, ל-160 וכן הלאה. יישוב פני קדם, המשמעות השם כמובן זה עם הפנים קדם, מזרחה, וגם צופות לנחל קדם, למרות שאנחנו על האפיקים של נחל ארוגות למעשה. כל שנה אנחנו עושים כאן, לפחות טיול אחד שיוצא מכאן, מהאפיקים העליונים של נחל ארוגות, דרך נחל ארוגות שרואים אותו שם באופק, קצת מעורפל, ויורדים עד לים המלח, שזאת בעצם הדרך הקדומה התנכית, שבה, לפחות אחת הדרכים, שבה הלכו מגב ההר לים המלח. לאורך הדרך הזאת מצא דוד עמית 24 מצודות מתקופת הברזל, כלומר מתקופת התנך. זאת הייתה אחת הדרכים המרכזיות להגיע לים המלח, ואנחנו נראה בהמשך שהיא גם מתחברת לדרך הרוחב שבעצם מגיעה עד לים התיכון, מה שהיום כביש 35, חוצה יהודה, פלוגות, קריית ארבע, בעצם הדרך הזאת המשיכה עד לים המלח. כל האזור כולו נקרא רכס הכנוב, בסדר? אז אנחנו למעשה על רכס גבוה, שכמו שאמרתי, פני קדם כאן, יש לנו את היישוב מצד נדבר עליו, ובהמשך מעלה עמוסי בנחל, והרכס הזה הוא בעצם מגיע עד לתקוע. יש לנו כאן רכס מזרחי, שהוא רכס שמקביל לרכס גב ההר שאנחנו מכירים, דרך האבות, מרכז גוש עציון. אז זה רכס מקביל שמתחבר לרכס מעון, בעצם יוצר רכס משני שגם מסובב כל מיני אירועים היסטוריים בעקבות התוואי הגיאוגרפי שלו. כלומר, לאורך דרך גב ההר המרכזית אנחנו מכירים את אברהם אבינו שהולך לעקוד את יצחק, ודוד המלך שהולך לירושלים, כל הסיפורים התנכיים. כאן יש לנו סיפורים מקבילים, פחות מוכרים, שחלק מהם ניגע בהם בסיור. נמשיך ככה בתצפית אחורה, אנחנו רואים כאן מטעי זיתים. זה מטעי זיתים שנטע מיכאל הראל, שעל שמו המצפה הזה. מיכאל נפטר לפני שנה ומשהו ממחלה פתאומית, אבל מיכאל תושב אפרת, מהנדס אלקטרואופטיקה בתעשייה אווירית. לפני כ-15 שנה, כאשר היה תוכניות על גדר ההפרדה ובעצם לנתק את מערב הגוש ומזרח הגוש, אז מיכאל מחליט שהוא רוצה דווקא לחזק את האזור הזה. מגיע לכאן, נוטע עצי זית, בהמשך גם גפנים, ובעצם מייסד את החקלאות העברית המתחדשת כאן. היום יש לנו כאן 250 דונם של זיתים וגפנים, ועוד כמה אלפי דונם של חוות צון שנמצאת מהצד השני של הרכס לכיוון המדבר. וזה אולי הזדמנות לציין שאנחנו בדיוק על ספר המדבר, כלומר אנחנו נמצאים מצד אחד ממש בחקלאות ההררית של עבודת אדמה, ועוד רגע אנחנו כבר במדבר עם חקלאות הצון והמרעה, וכאן ממש רואים את זה בצורה מאוד מאוד יפה. נסיים כאן עם היישוב מיצד, יישוב חרדי שנוסד
בשנות ה-80. יש בו היום כ-150, נכון? 145 משפחות. ובעצם פני קדם היא, מבחינה סטטוטורית, היא בעצם שכונה של מיצד. כלומר, קודם נוסדה מיצד ופני קדם אחר כך. מעבר ל-145 יחידות יש כאן כמה עשרות יחידות, נכון? שהן נמצאות בתהליך בנייה. עכשיו ששכונה של 25 יחידות היא יכולה צריך להיות סוף החורף, תחילת הקיץ, ועוד 187 יחידות שיצאו עכשיו לשיווק. בקיצור, זה הולך להיות יישוב גדול בעזרת השם, וגם למיצד יש חווה של בחור חרדי בשם אברהם יצחק קופר. מה? הבן שלו, כן. לדעתי זה משהו די ייחודי, בחור חרדי, וגם המתנדבים כאן, מתנדבים חרדים. כן, ויש עוד חווה של אחוז בצד השני. אז ברוך השם, יישוב פעיל, חי וקיים, ומיישב כאן את הארץ. גם חקלאים, יש גם חקלאות של חבר'ה מצד. וסך הכל, שכנות טובה. אנחנו ארבעה יישובים כאן באזור הזה של דרום מזרח הגוש, שזה פני קדם מיצד, ומהצד השני של נחל ארוגות, איבי הנחל ומעלה עמוס, שזה גם צמד של יישוב חרדי ויישוב דתי-לאומי. זהו, בהמשך בטח נזכר בעוד דברים, נסקר עוד קצת, שיהיה לנו טיול מענה. תודה רבה. תודה. נדבר על הבור הזה ספציפית. לפני כן הייתי רוצה לבקש מחברנו דוקטור יורם אלמקיאס שיספר לנו קצת על התקופה החשמונאית, גם על המסעות הנוער גם, ש... שם, שרחת. בסדר גמור. טוב, שלום לכולם, בוקר טוב. אני אורח, הצטרפתי פה לטיול, אבל אורי ביקש, אני אתייחס גם לאתר וגם טיפה לרקע של התקופה, אנחנו לפני חנוכה. בגדול לומר שאנחנו, בתודעה שלנו, חנוכה ככה נתפסים בדרך כלל לעיקר תחילתו של המרד החשמונאי נגד הסלבקים. מי שבעצם הניף את נס המרד בראשיתו היה כמובן יהודה המכבי. כמה שנים חי יהודה המכבי, מי יודע? כמה שנים זה לוקח הסיפור הזה? כמה שנים הוא חי, כמה שנים המרד? כמה שנים הוא... אך, לא, לא חי. כמה שנים הוא מורד, כמה שנים הוא לוחם. יהודה? יהודה. שש. שבע שנים, פחות או יותר. המרד מתחיל במינוס 167. והוא מספיק להילחם 8 קרבות, חלקם מנצח, חלקם פחות, בקרב השמיני... אבא שלו, אבא שלו נפטר מיד אחרי. מתתיהו ממש בראשית המרד, כבר הוא נפטר, מתתיהו. נפטר? כן. לא נהרג? לא, כתוב שהוא היה כבר חולה מאוד, ולפני מותו הוא בעצם עורך את הצוואה המפורסמת, ממנה את יהודה למצביא, שמעון לכהן, ככה כל אחד מקבל תפקיד. זה במכבים כתוב? כן. הכל מסופר בספר חשמונאים א' וב', וגם חלק מסופר גם ביוסף ומתתיהו בקדמוניות היהודי. יש הרבה מאוד מקבילות. אבל נאמר שבעצם יהודה הוא הראשון שמעיז להילחם נגד הצבא הסלבקי הגדול, ומצליח גם לנצח בקרבות המפורסמים. חלקם הוא גם מפסיד. באחד הקרבות שנערכים לא רחוק מאיתנו, באזור של חורבת זכריה, מה שנקרא קרב בית זכריה, נהרג אחיו, אלעזר. ליד ראש צורים, ששוב בשם אלעזר, לזכרו, והאתר למעשה קיים עד היום. דרך אגב, בחודשים האחרונים נערך איזשהו סקר מאוד מאוד מעניין של חיפוש ממצאים מאותו קרב, שזה מאוד מעניין, וככה לספר את זה מסיפור ארכיאולוגי היסטורי על קרב אלעזר ויהודה המכבי בחורבת זכריה. בקרב השמיני יהודה המכבי נהרג, זאת אומרת אחרי 7 שנים למעשה המרד נכשל, וזה דבר שצריך לתפוס אותו, כי אנחנו, בתודעה שלנו, זה המרד החשמונאי. יהודה, המלחמות, הניצחונות, אבל אחרי 8 קרבות הוא נהרג, ומה קורה אז? אז קורית מפלה מאוד מאוד קשה, תקופה מאוד מאוד מסובכת, של בעצם כמעט חוזרים חזרה לנקודת ההתחלה. יש לנו פה מנהיג שהיה ראש הצבא בקחי, שלמעשה תופס את השלטון, והמתייוונים שולטים שוב בחזרה לירושלים. ירושלים, עבודת בית המקדש נמשכת באיזושהי צורה, אבל יש לנו מצודה מאוד מאוד חזקה בשם החקרה, שיושבת ממש צמוד לירושלים. בעצם כל המרחב, וזו אולי הנקודה החשובה ביותר, כל המרחב של ההר, דירת ההר המרכזית,
ירושלים, דרך בית לחם, גוש עציון, עד בית צור, למעשה שזה בעצם האזור של כרמי צור של היום, פחות או יותר, נשלט בידי הסלבקים, בידי היוונים. ואנחנו בעצם חוזרים לנקודת שפל מאוד מאוד גדולה, ולכאורה המרד נכשל. אבל אז קורית הפתעה. בעצם יונתן, האח הנוסף, שבעצם לוקח על עצמו את המשימה להיות המצביא, זה שאלה מעניינת למה דווקא יונתן, אבל מההמשך אנחנו קטן, מבינים... לא. מה? הוא היה קטן. יונתן הקטן. הוא לא יודע אם הוא היה הכי קטן, שאלה טובה, אבל הוא היה, מבחינת היכולות שלו, מסתבר למפרע שהוא היה אדם בעל יכולות בלתי רגילות, ואולי אפשר לומר שהוא מתחיל לקבע בעצם את הנוכחות היותר משמעותית של המלכות החשמונאית. אדם עדיין לא מכיר את המלכות החשמונאית, אבל בעצם הוא הראשון שהופך את המעמד של המורדים למעמד מאוד חזק בעיני היוונים, עד כדי כך שהוא מצליח להגיע לחתימת הסכמים, כי הסלבקים לא מצליחים בעצם להשתלט על המורדים. ואיפה זה קורה? זה קורה במרחב הזה. וזו נקודה מאוד מעניינת. נראה לכם רק רגע מפה, אינם לא מפה מדויקת, אבל מפה שיכולה טיפה להמחיש את המשמעות של הדברים. זו מפת ארץ יהודה, בסדר? מזרח ים המלח באזור הזה, וזו שדרת ההר המרכזית מירושלים חברון, בעודך דרום הר חברון. ובעצם סימנתי פה ככה שרשרת של מצודות, וזה גם לא כולם, כדי לא להסתיר את המפה, שרשרת של מצודות סלבקיות שבעצם סוגרות, הייתי אומר, על כל האזור של ההר, כל האזור המרכזי, בעצם מאזור של גזר, שזה עיר מאוד מאוד חשובה, מבחינת המוצב של בקחידס, אחר כך חור בת עקד, פארק קנדה, מי שמכיר, ויש עוד בהמשך, אבל גם ירושלים, כמובן, החקרה, ובית צור. שזה בעצם, אמנם באחד הקרבות יהודה המכבי, בקרב הרביעי הוא מצליח לנצח את אליזיאס פה בקרב בצור, אבל אחר כך המקום נכבש מחדש, בעצם מי שיכבוש אותו רק הרבה יותר מאוחר, יהיה אחיו של יונתן שמעון. ואז בעצם מה קורה? אפשר לראות שבעצם כל האזור של ההר המרכזי הוא מאוד מאוד קשה מבחינת הלחימה של יהודה המכבי, ולכן הוא מגיע פה לאזור של ספר המדבר. ציינתי פה שתי נקודות. אחד את בור הספר, שזו הנקודה שבה אנחנו נמצאים, ועוד מקום שנמצא קצת צפונית לירדן, מקום שנקרא בית בצאי. אולי נזכיר אותו בהמשך. עוד אחד מהאתרים שמוזכרים בספר החשמונאים. צפונית לירדן. צפונית לירדן, כן. ממש סמוך אליו מאוד. יש שם חורבה, שם בשם בסה, חורבת בסה, שבעצם מזכירה קצת את השם הזה בצאי. שוב, שם שמוזכרנו בספר החשמונאים, והשם המקומי בעצם משמר קצת את שם של האתר הקדום, ובעצם יונתן מגיע למעשה לפה עם המורדים שלו. עכשיו, מה היתרון של האזור הזה? אנחנו מרוחקים יחסית מהאזור המרכזי, אנחנו נמצאים באזור ספר המדבר, אנחנו תמיד יודעים שאזור המדבר היה מקום של מורדים ונמלטים, ובעצם מצד אחד אתה קרוב לאזור ההר, מצד שני אתה מנותק, יש פה מקור מים חשוב, ויש פה עוד נקודה מעניינת של קרבה יחסית לעבר הירדן המזרחי. שזה נקודה מעניינת, כי בעצם הסיפור של המקום הזה, רורי, אתה רוצה שאני מדבר על זה, שאתה רוצה ל... לא, הסיפור של המקום הזה, שבעצם כאשר יונתן מגיע לפה עם המורדים, ורק נצטט פה את הקטע מתוך ספר חשמונאים, ספר חשמונאים הוא קצת כבד, אז הבאתי פה מקור קצת אחר, נקריא פה רק מקור אחד, והיא אחרי מות יהודה, ויציצו פועלי אבן בכל גבול ישראל ויצנחו כל עושר אישה. זאת אומרת, כל השלטון היווני חוזר, מתייבנים, בימים ההם היה רעב גדול מאוד, ותשלם הארץ איתם, ויבחר בקחידס את האנשים הראשיים וישימם למושלי הארץ, ויבקשו ויחפשו וישמיד את אוהבי יהודה, ויביאום אל בקחידס, וינקם אותם, ויתעללו בהם. שימו לפה לתיאור בעצם, כביכול כל המרד החשמונאי וכל מה שיהודה עשה, בעצם יורד לתמיון. ותהי צרה גדולה בישראל, אשר לא הייתה כמוה, למיום לא נראה נביא להם. זאת אומרת, יכול להיות שכל הסיפור של חנוכה, לא היינו חוגגים אותו, אם היינו בעצם חוזרים לנקודה הזאת. ויוועדו כל אוהבי יהודה, ויאמרו ליונתן, אחרי אשר מת יהודה, אחיך ואדם כמוהו, אין לצאת נגד האויבים, ובקחידס והצהורים מאמנו, ואתה בחרנו בך היום להיות לנו לשר ולראש להילחם את מלחמתנו, ויקבל יונתן בעת ההיא את השררה ויקום תחת יהודה אחיו. וידע בקחידס ויבקש לעמיתו, וידע יונתן ושמעון אחיו, וכל אשר איתו וינוסו למדבר תקוע ויחנו על מי באר הספר. בעצם הנקודה שבה בעצם פורץ המרד מחדש, קריאת התיגר על הצבא הסלבקי מתרחש בעצם פה בספר המדבר במרחב תקוע,
כנראה באזור הזה של הבאר, אזור מקום המים, ובעצם פה מתנהל הקרב הראשון, לא בדיוק קרב, אבל פרשייה מאוד מעניינת, לא נספר אותה כי זה סיפור ארוך, אבל בגדול, יונתן מנסה לגבש איזשהו כוח קטן בשיתוף פעולה עם רעב הנבטים, כך הוא חושב שהם רעב, הוא שולח את יוחנן להפקיד שם כלי נשק ואולי גם כסף, ויוחנן נרצח על ידי הנבטים. בקחידס גם מגיע לאזור הזה, כך לפי מה שמסופר פה בספר חשמונאים, וידע בקחידס ביום השבת וילכו בכל צבאו לעבר הירדן. בעצם יש פה איזה מין מפגש ראשון בין החשמונאים לבקחידס בעבר הירדן. יונתן ואחיו רוצים לנקום את מותו של יוחנן, הם שומעים שיש איזה חתונה מפורסמת גדולה שמתפרסמת באזור עבר הירדן אצל הנבטים, ובזמן המסיבה והחגיגה הגדולה יונתן ואחיו עושים מערב, בעצם פושטים על אותה חתונה, ויקומו עליהם מן המערב וימיתום ויפלו חללים רבים והנשארים נסו אל ההר ויקחו את כל שללם ויהפך המשתה לאבל וכל שירם לקינה וינקמו את נקמת דמי אחיהם וישובו אל אגם הירדן. בקחידס שנמצא שם שומע על הדבר הזה, ואז הוא יוצא במתקפה על יונתן, ואפילו יש סיטואציה שיונתן כמעט מצליח להרוג את בקחידס בעצמו, ברגע האחרון הוא מצליח להימלט מחרבו, ויונתן ואנשיו נאלצים לסגת שוב לאזור של הירדן רק מהצד השני. בקחידס לא מצליח לתפוס אותו בשלב הזה, אבל אז בעצם הוא מנהל מלחמת חורמה על כל מי שנותר פה באזור. אני רק מקריא פה את המשפטים. ויפלו לבקחידס וישוב בירושלים ויבנו ערים בצורות ביהודה את המבצר אשר ביריחו ואת אמאוס ואת בית חורון ואת בית אל ואת תמנתה ואת הפוח בחומות גבות ובשערים מבריחים וישימו בהם מצב לעצר לישראל ויבצרו את העיר בצור וגזר והמצודה וישימו בהן חיל ומסכנות אוכל ויקח את בני ראשי הארץ לערבון וישם אותם במצודה בירושלים במשמר. אז יש פה ניצחון מקומי של יונתן, אבל בעצם היוונים חזק מאוד פה באזור הזה, בעקבות אירועים פוליטיים שמתרחשים בתוך המאבקים היוונים בעצמם וכניסתה ראשונית של רומא לסיפור הזה, הדברים משתנים בהמשך, ויונתן מצליח להשיג איזשהו הסכם מאוד מעניין מול בקחידס ולקבל בעצם אישור, אפשר לומר במרכאות, להחזיק צבא קטן ואפילו מצודה באזור מחמש, אזור קצת מרוחק מאיתנו, אבל אפשר לומר שיונתן בעצם ממצב את הנוכחות החשמונאית בפעם הראשונה כנוכחות שצריך להתחשב בה, ובקחידס לא יכול מה שנקרא רק להתייחס אליהם כחבורה של פורעים ומורדים, ולמעשה יש פה כבר נוכחות יותר משמעותית. בשורה תחתונה אפשר לומר שהגיבור הגדול של הסיפור חנוכה, מבלי להמעיט מכבודו כמובן של יונתן, שהיה של יהודה, שהיה בעצם הפורץ הדרך, אבל למעשה יונתן מקים עולו של מרד מחדש, ובעצם מניף את נס המרד מחדש, אחרי יונתן, שיקרא אגב בהמשך רע המלך, עד כדי כך מתחשבים בו, זה מין כינוי מאוד מאוד גבוה. אחרי יונתן יבוא שימון, שהוא בכלל יקים ממש את הממלכה החשמונאית שתחזיק מעמד כמו שמר הרמב״ם יותר על 200 שנה עד החורבן, אבל בעצם עם כניסתה של הרומים בשנת מינוס 63 בעצם מסתיימת המלכות החשמונאית באופן רשמי, אבל בעצם אנחנו מסתכלים על האוטונומיה היהודית ועל כל העצמאות היחסית שהייתה לעם היהודי בתקופה הזאת, זה בעצם מתחיל מכאן, מהמקום הזה. רגע, שאלה, אבל יהודה עצמו הוא נכנס לבית המקדש עם נכון, אחרי הקרב הרביעי, אחרי קרב בצור, ירושלים משוחררת, מתארים את המקדש, נס פח השמן, הכל טוב ויפה. כן, המקדש, מלאכת המקדש המשיכה, לפי מה שאנחנו יודעים, לא נפגע מלאכת המקדש, אבל היה מצב מאוד מאוד קשה, יש תיאורים מאוד מאוד קשים על עולי רגל שמגיעים לירושלים ונפגעים על ידי המתייוונים שיוצאים מהחקרה, העסק לא חלק, זה לא שכאילו היה ניצחון, שחררו את המקדש והכל נהיה ורוד. הייתה תקופה מאוד מאוד קשה, מי שבעצם אפשר לומר פותח את הדרך לירושלים באופן משמעותי היה שמעון, וזה מוזכר גם באזכור מאוד חשוב במגילת תענית, יש תאריך שצריך לחגוג אותו, היו חוגגים אותו בשם כף ג' באייר, שנקרא יום החקרה, שזה בעצם היום שבו שמעון כובש למעשה סופית את המצודה וגם הורס אותה לחלוטין, אחר כך היא תיקווה שוב ותיבנה, אבל בגדול זה היה אפשר לומר הניצחון הגדול בעצם לשחרור ירושלים עם כיבוש החקרה ולמעשה יותר עצמאות בירושלים. כמה שנים אחרי מות יהודה זה קרה? משהו כמו 40 שנה פחות או יותר.
כן, אחרי מות יהודה. היה אחרי זה עוד קרבות, לא? אתה אמרת, היהודה היה בקרב, אה? שמיני. שמיני, כמה? הסופי? ואז התחילה התקופה של יונתן. לא, אבל אתה אמרת בשישי היה את הקרב שהוא כבש את... נכנס ל... אחרי הרביעי. אחרי הקרב הרביעי. אתם מכירים את חנוכיית הקרבות של ז'אבו? ז'אבו ארליך, הוא יצר איזה מין תבנית מאוד מעניינת של ארבע קרבות. לפני שחרור המקדש וארבע קרבות של אחרי שחרור המקדש. אז אחרי, היה עוד קרבות אחרי שחרור. נכון, היה עוד שמונה קרבות. ששניים מהם הוא הפסיד בחמישי בקרב בחיר בית זכריה, עם הפילים, קרב שהיה מאוד מאוד קשה. שנפל הפיל על אלעזר, והקרב השמיני באזור בנימין, אזור ארבע על חצור, פחות או יותר שם. לא, היה שמונה קרבות סך הכל. נכון. ארבע וארבע. רגע, איך קראו לאחיין של יונתן שנרצח? אחיו, יוחנן. אה, זה אחיו? כן. אז רגע, הוא היה אחיו? היו חמישה אחים. מתתיהו, מתתיהו, יוחנן. יוחנן זה אבא. זה אבא, יוחנן, יונתן, שמעון, אלעזר. אבא של מתתיהו. מה זה מה? הוא קראו על שם של אבא שלו, אבא של מתתיהו. נכון. רגע, איך תגיד את השמות? מה הראשון? יוחנן, יונתן, יהודה, שמעון ואלעזר. לא יודע, זה לפי סדר הגילאים. לא הראשון. הוא היה המצביע הראשון, אבל... יוחנן הראשון ושמעון השני, אני חושב. מבחינת הגילאים. כן, בגילאים. יוחנן ושמעון. יונתן הקטן, יהודה ואלעזר, אני לא יודעת ממנו. מבחן הכי קטן, כן. תודה רבה יורם. דבר ראשון, כמו שיורם ציטט, כתבו שהם בורחים לבאר הספר במדבר תקוע. ואמנם אנחנו לא בתקוע, אבל אנחנו יודעים שמדבר תקוע זה ארץ המראה של תקוע. כפר תקוע נמצא כאן כמה קילומטרים צפונה לנו, וזה מסתדר שכאן זה ארץ המראה של תקוע. שמעתי את חגי בן ארצי שהוא טוען שצריך לזהות את בור הספר דווקא באזור של חריטון, שהם ברחו לשם. אבל זה ההיגיון הגיאוגרפי. מבחינה קרמית, אז לא עשו כאן חפירה ארכיאולוגית מסודרת, כמו שאתם רואים, עשו כאן הרבה מאוד חפירות שוד. אחת מהם, ראיתם כאן על הציר, זה ממש בתחילת השבוע הזה, בחור ממצד מזהה, מגיע לכאן, מצליח להבריח אותם. יש כאן הרבה מאוד חפירות שוד שמתרחשות כל הזמן. למה? מה מחפשים את זה? כי הם מוצאים כאן כנראה מטבעות. אני מניח, הם מגיעים עם גלאי מתכות, שומעים צפצוף, מתחילים לחפור ולוקחים מה שהם לוקחים. אז אנחנו לא יודעים מה הם מצאו, אנחנו יודעים שבסקר שעשו כאן, מצאו כאן חרסים הלניסטים מהתקופה, וזה יכול להסתדר. והדבר השלישי זה שימור השם, מקום נקרא בור זה אפרן, אנחנו בספר חשמלי מדברים על בור הספר, אז יש כאן איזשהו שימור שם, אמנם עם חילוף אותיות, מקור השם זה אפרן, כמו שיורם אמר, הקרקום החורפי שצומח כאן, פרח לבן, ממש בתקופה הזאת צומח עם ליבה צהובה, עם אבקנים צהובים, כן, נראה כמו נרות חנוכה. ראיתם? אני ראיתי רק סיבניות בינתיים. אז יש גם קרקומים. והקרקום, משמעות השם קרקום זה צהוב. כמו התקרקמו פניו. הציבו פניו. והוא קרוב משפחה של הזעפרן. שהוא מאותו... מה? כן, הזעפרן הוא מתורבת פשוט. נכון. כלומר, קרקום שווה זעפרן. במשמעות של שניהם זה צהוב. וכנראה, אולי, או שגדל כאן בצורה, בפרחי בר של הקרקום, או שאולי גידלו כאן בצורה חקלאית, אני לא יודע. זעפרן, ולכן הבור קיבל את הכינוי הספר, הוא זעפרן. זה גם מצד קראו הספר. יפה, ואז בדיוק מקודם שאלו, לגבי מקור השם הספר, שזה השם הרשמי של מצד, אז זה מקור השם. במקרה הייתי פה באחזות נחל שמסרה את זה לאזרח. באמת? בשנות ה-80, וואלה. יפה. לא תכננתי את זה, זה כך יצא. ומצד, הרב יוחנן, נכון? מצד זה בעצם גם סביב הסיפור החשמונאי, כלומר, הייתה כאן בגלל המצודה שהחשמונאים התבצרו כאן. מה? השם מצד שמעון, זה השם משרד הפנים קרא לזה הספר, המתיישבים הראשונים כאן קראו לזה מצד שמעון, הרב גולדשטיין, והיום קוראים לזה בקיצור מצד. למה מצד? מצד דוד, לא? מצודה שם, החשמונאים מצד. דוד התחבר, זה באמת מצד. מצדות יהודה. מצד, ויוד.
אבל אתה אומר אולי זה קשור לדוד. כן. למרות שהרב גולדשטיין קרא לזה מצד שמעון. בסדר, אבל אולי זה גם מצד וגם מצד. אז נתחיל מהמוקדם, נעשה את זה כרונולוגית. אז אנחנו קודם כל בתצפית כאן על סעיר. הכפר סעיר, שבתוכו, בתוך הכפר, בלב הכפר, נמצא קבר עיסא. הוא עשיו. כן. זה הכפר הזה? כן, כאן הכפר, והוא כבר מתחבר לעוד כפר שנקרא שיוך, ששניהם צמודים, אני לא יודע להגיד איפה הגבול, אבל הכפר סעיר הוא הכפר הגדול יותר, המשמעותי יותר. יש עלייה לרגל שלו? לא יודע, אפשר לעשות מזה קבר צדיק וזה. אני יודע, בשביל זה אני שואל, היום זה הכל עוד. פרשת השבוע. ברסלב נכנסים לשם. כן? מה, ברצינות? לחטיבת יהודה, כן. יש שם כניסות כמעט על בסיס חודשי. מה, לאיפה, לסעיר? כן. לקבר? זה שחבר'ה מהיישוב עוברים דרך הכפר לנסוע לקריאת ארבע, הם נוסעים דרך הכפר. זה נסיעה שהיא קצרה מאוד, זה רבע שעה. כן. אז באמת הכפר סעיר הוא נמצא היום בשטח ה' ואסור לעבור בו, אבל כמו ש... אבל יש כאלה שנוסעים בו, ובאמת מקצר את הדרך משמעותית מאוד, במקום 3/4 שעה לחברון זה רבע שעה. פרשת השבוע, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו, ארצה סעיר שדה אדום. אז מה זה סעיר שמוזכר את פרשת השבוע? אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו כן יודעים שיש ארצה סעיר ויש הר סעיר, שזה שני דברים הנפרדים, כי בסוף הפרשה... ארצה זה משור כמדומה, אני ככה נראה לי הרדק נוסביר. יכול להיות, והר סעיר זה מן הסתם אזור הררי, כי בסוף הפרשה, אז אנחנו רואים שיעקב ועשיו נפרדים, וכתוב ש... זה המקום המפגש שלהם בכלל, הוא לא פה, הוא יותר צפו. נכון, הם לא נפגשים, אבל הוא הולך לכיוון ארצה סעיר, כך כתוב שיעקב הולך ארצה סעיר ושולח. ובסוף הפרשה, וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו, כי הארך הוא שם רב משבט יחדיו, ולא יכלה ארץ מגורים לשאת אותם מפני מקניהם, וישב עשיו באר סעיר, עשיו הוא אדום. אז יש, בתחילת הפרשה עשיו היה בארץ סעיר, ובסוף הפרשה הוא הולך לאר סעיר. אז חלק מהפירושים מציעים שבאמת ארץ סעיר זה כאן. כי כשיעקב הולך לחברון, אז הוא צריך לעבור כאן, הוא יודע שהוא יפגוש את עשיו, ולכן הוא שולח לו את המתנות. לעומת זאת, הר סעיר זה באזור הנגב מול הרי אדום. ג'בל שערה יש שם. שמה יש שם? ג'בל שערה, ששומר את השם סעיר. אוקיי, אז יש כנראה הבדל, ולכן בסוף הפרשה עשיו עובר דרומה. הכפר פה? הכפר נקרא סעיר. זה לא שימור שם? ויכול להיות, יכול להיות שזה שימור שם. לא בגלל הסעורה? זה לא שם, בכל מקרה אני לא חושב שזה אזור שהוא מתאים במיוחד לסעורה, בעיקר גידולים הרריים של גפן וזיתים, זה מה שמגדלים כאן. זה מה שגידלו בעבר. מה שמגדלים היום... זה מחצבות, זה כנראה הגידול החקלאי הכי משתלם ביהודה ושומרון בשנים האחרונות. זה גם תמיד אצל הערבים שוכח את קבר מחצבות. של סלע, אז באמת יש כאן סלע, אבן גיר שהיא מאוד מתאימה לבנייה, וכמו שאתם רואים הערבים מנצלים את זה היטב, המחצבה הזאת שאתם רואים כאן זה מחצבה פיראטית לחלוטין, ללא שום רישיון. פשוט כל אחד יכול לבוא ולחצוב איפה שהוא רוצה וכמה שהוא רוצה. אם במחצבות חוקיות, אז אתה צריך לחצוב לעומק האדמה כדי להשאיר אזור נקי מסביב ולשקם גם את המחצבות. אז כאן פשוט תופסים הר, מורידים את הסלע הטוב שנוח לחצוב אותה, שאפשר להגיע אליו בקלות, וממשיכים להר הבא, וככה אנחנו מגלים, מקבלים כאן קילומטרים עצומים של חציבות. שאין דין ואין דיין. מדינת ישראל, א', מעודדת את זה בעקיפין, כי בעצם אנחנו קונים כאן את הסלע שמגיע לתוך מדינת ישראל ומשמש אותנו לבנייה, גם לציפוי, גם כחצץ, כל סוגי החציבה, ונוח באיזשהו מקום להעלים עין מהסיפור הזה. חלק מהאבן גם מייצאים החוצה,
מוכרים לחול באוניות, והכסף עובר לכאן, הרשות הפלסטינית, מתגלגל למי שצריך להתגלגל אליו, בעצם באיזשהו מקום אנחנו פשוט מעודדים את התופעה הזאת. יותר מזה, לאחרונה יש תמ"א שנקראת תמ"א 52, תוכנית מיתר ארצית, שמכירה בכל המחצבות הלא חוקיות ביהודה ושומרון, ולאחר מעשה אומרת, אוקיי, עד לכאן חצבתם, זה יהיה גבול החציבה, וניתן לכם אישור חוקי לעניין הזה. אנחנו יודעים שהקו הזה, האישור הזה הוא יהיה זמני, ואז הם יתקדמו הלאה לחציבה הבאה, ואז יכירו גם בזה, ולכן אנחנו וכל היישובים שסמוכים למחצבות מאוד מאוד התנגדנו. יש כאן פיצוצים שמפוצצים כאן את האבנים, יש כאן אבק, ויש כאן הריסה של חבל ארץ שלם. כל הזמן אנחנו רואים את המסעיות שנוסעות, היום היחידי שהם לא עובדים במשך השבוע זה יום שישי, אפשר לבקר, שער השבוע אתה כל הזמן שומע כאן את הטרטורים ואת העבודות, זה פשוט אסון אקולוגי, שאנחנו לצערנו מדינת ישראל גם מגבה אותו. בלב המחצבות, באורך נס, השתמר המבנה היפה הזה, רוג'ו מלקצר, מבנה בין 1500-1600 שנה, שהוא ביזנטי, אבל על יסודות רומיים, יסודות מתקופת בית שני, והמבנה הזה הוא מבנה מצודה, שהיו כאן חיילים ששמרו כאן, והוא חלק מרשת של מצודות שהולכת מתקוע, דרך רכס הקנוב, והלאה ליתיר, ועושה איזשהו, משמשת איזשהו קו הגנה מפני הבדואים במזרח ובדרום, הנודדים, שגם בתקופה הרומית, בתקופת בית שני, אימו כל הזמן להגיע, לשדוד, לקחת, ויסדו כאן קו מחצבות. זה מה שהוא דיבר, דוד עמית שכתב, שזה חלק... לא, דוד עמית, הוא מצא את הדרך שהולכת עוד מזרחה, ומצא את המצודות מתקופת בית ראשון, שזה מצודות דרך. כמו מה? תזכיר שם. מה, אני לא, זה בלי שם, מצאו רק שרידים. שרידים מאוד דלים, אבל כן ששימשו בוודאות את הדרך. גם כאן הייתה כנראה דרך לאורך המצודות הזאת שעברה, והיא התחברה לדרך הרוחב שדיברנו עליה מקודם, כביש 35 שמגיע מאשקלון, מהים התיכון, פלוגות, עולה היישובים תל המדורה של היום, מצפון לחברון קריית ארבע, הדרך הזאת המשיכה לכאן, ומכאן התחברה לדרך שיורדת לים המלח. זה דרך רוחב חשובה, שמתחברת גם לדרך אורך, כביש 80 שתוכנן ולא בוצע, שמתחיל מערד, נפגש עם הדרך הזאת כאן איפשהו במדבר, וממשיך לאורך כביש אלון. כביש... 60? כביש אלון צפון, אחרי כביש 1. כן. זה חוצה צפון. נכון, כביש אורך ש... כביש 60, הוא מקביל לכביש 60 ממזרח. אפרים. זה מזרח על ה-60. אפרים זה בסור... מחולה שם. אלא חוצים מזה, מרודיון עד למקפר הדומה. אז אני לא יודע איך הכביש, מה התראה של הכביש, אבל בתוכנית הרכבות שעברה, ותוכננה תוכנית רכבות, בעתיד, מי יודע מתי זה יקרה, מתוכנן שתהיה מנהרה, שתגיע מאזור הרודיון לאזור מעלה אדומים. כן, יש לי את זה אם אתה רוצה לראות. לפני שאני נותן את הבמה ליורם, ואז אנחנו, אחרי הסבר של יורם, מסתובב חזרה, אז אני רק רוצה להראות לכם משהו שמי שמעוניין יכול לקנות. אנחנו... אז הוצאנו איזושהי חוברת קטנה, מעט הכמות ורב האיכות, שנקרא טיולי רכס הקנוב, שבעצם היא מתארת את גם את המידע שיש כאן בסביבה, וגם מפות עם סימונים. דברים שכרכז נוער סימנו כאן מסלולים, אז יש כאן גם קצת על הצמחייה ועל החי ועל ההיסטוריה, ומסלולים שפשוט אפשר לקחת ולטייל כאן, ארבעה מסלולים יפים. אז מי שרוצה אפשר לרכוש אצלי, ואנחנו כרגע בדיוק זכינו באיזשהו קול קורא שנוכל בעזרתו לעשות את הסימונים האלה בצורה רשמית של הוועדה לסימון שבילים. כל הסימונים האלה בעזרת השם יהיו מסומנים כמו שאתם מכירים מטיולים אחרים, ויהיה פתוח לקהל הרחב ובצורה בטוחה וברורה. משהו גם כמו שביל הגוש צריך ש... נכון. זה מסלולים שאפשר יהיה לעשות עצמאית, לא צריך הבטחה. נכון. כאן המסלולים כבר מתוארים.
ומסומנים בשטח, אבל בצורה חובבנית, כלומר פשוט הייתי רכז נוער והיה אסור לטייל בקורונה, אז אמרתי, אוקיי, לטייל אסור, אבל מותר להתנדב. אז אנחנו מתנדבים בסימון שבילים. אז זה מה שעשינו, וככה נולד הפרויקט הזה. כן, המידע כאן הוא מידע שאסף חבר מהיישוב, של יונתן סלע, ומי שרוצה, מוזמן אצלי בשמחה. יורם. אז יש מסע. אפשר לראות את זה? כן. שאלה טובה. גם אני אשמח לראות. כמה? מישהו מהיישוב של תמרון. כן. כמה אתה מוכר? 30 שקל. אפשר להביא לך בביט, אפשר, כן, אפשר בביט. היום זה פשוט, ביט, פייבוק. נכון, היא עברה לתקוע. כן, כן. אנחנו מתקועה. אגב, אני רק אומר שעל הטיול לקריית ארבע אנחנו לא ויתרנו. כן, לא לוותר עליו, אלא. נרשמו, לטיול הזה נרשמו 120 אנשים. כלומר, שני אוטובוסים התמלאו... שיחזירו את כולם לכאן? שיחזירו לכאן. נרשמו, ולצערנו בגלל הביטול של האישור, רובם לא הגיעו. א', אני שמח שהגעתם, ואנחנו... אז נתחיל משם, אבל אולי נעשה... למי שכבר שמע את ההסברים עד לכאן, אז הוא... אני חזרתי, אני חבל... אני רואה רק סדמנות. טוב, אני אתחבר לדברים בדיוק לעניין הזה, ממש ברשותכם. אני קודם כל אני מלא הערכה והתפעלות ממה שאורי עושה פה, כתושב המקום, תושב האזור, זה לא מובן מאליו. אני גר בחברון, קריית ארבע. אנחנו חברים, אורי הוא יליד חברון, ואנחנו גם עובדים יחד בשלח, ואנחנו הרבה שנים מכירים. מה זה מה? גם אורי בפני עצמו, שהוא עושה פה דבר בעיניי מדהים. קודם כל במובן הזה של חלוציות של השנים האלה, שזה מאוד מאוד קשה להתמודד עם בירוקרטיות, עם כל מה שכולכם מכירים, את כמה זה מסובך, ובכל זאת נגד הזרם לבוא וליזום דברים כאלה, שזה מאוד מאוד מרשים. אז ככה זה יישר כוח, לא היינו מגיעים לפה בלעדיך. ועל הדרך הזאת, על הטיול המקורי מפה לחברון, אני רוצה לספר אנקדוטה קטנה. נתחיל בזה שאנחנו לא רחוקים מתקוע, ובאמת לפי ספר חשמונאים, יונתן התחבא באזור מדבר תקוע. וכמו שהוא הזכיר, הגיוני יותר שהם ניהלו את המרד ממקומות מסתור, כנראה מערות. באזור תקוע יש המון המון מערות, אבל המערה המפורסמת היא מערה שנקראת היום מערת חריטון. היום בעבר קראו לה גם מערת עדולם בטעות, ככה מופיע בלא מעט כתבים. הייתה איזו טעות, נקרא לזה מקראית, היסטורית, שהיו בטוחים שזו עדולם שבו התחבא דוד. היום אנחנו יודעים שמערת עדולם צריכה להיות וקיימת בעצם ממערב, באזור שפלת יהודה, אבל הרבה שנים קראו לה מערת עדולם, שאזור של הרודיון, שאז קראו לו גם הר הורדוס או הר הפרדס, גם כן שם שמופיע בגלל הפרדיס, פרדייז, הכפר שנמצא ליד, היו אתרי עלייה לרגל ואתרי טיולים. ויום אחד, בעקבות הובלה של קבוצה במערת חריטון, אתם יודעים, מי שמכיר את המערה, זה המון המון זחילות, ככה מתעייפים, מתלכלכים. אני יצאתי ככה מהמחילה הצרה, ואני מחכה לקבוצה שתגיע אחריי. לקח להם קצת זמן, בינתיים הדלקתי את הפנס והתחלתי להסתכל קצת על הקירות, ולהפתעתי פתאום אני רואה שמות מבצבצים ככה מעל על קירות המערה, המון המון כתובות בלועזית, בעברית, אנגלית, רוסית אפילו, קירילית. אבל הכתובות המעניינות ביותר שמשכו את תשומת ליבי היו כתובות של קבוצות של בני נוער, חלקם חברי פלמ"ח, שהגיעו למערה בשנות ה-40. כמו המצדה וכאלה. יפה, שגם אנחנו יודעים שהיו בבור המים במצדה, ו... לימים מצאנו עוד בנערה צדקיהו ובבית הכנסת העתיק אברהם אבינו אפילו כתובות, ובאורקניה יש נמצאו כתובות. זה מין תופעה מאוד מעניינת שבעבר הייתה מקובלת, וזה ממש לא אמר הפתיע אותנו בצורה מיוחדת, אבל זה היה מאוד מרגש לראות שבשנים מאוד קשות, אני אסביר למה הן היו קשות, בני נוער טיילו במרחב הזה, והשאלה לאן בעצם הם הגיעו, מה היה היעד ולאן בעצם הם רצו ללכת.
אז קודם כל אורי הזכיר קודם שאחת הדרכים הנוחות לכיוון ים המלח ומדבר יהודה, או בנגיד בקעת ים המלח, היא מכאן, מאזור של בית לחם, הרודיון, דרך נחל תקוע או דרך נחל הרוגות. הרבה מאוד טיולים של בני נוער, אני מדבר על תנועות נוער, אם זה המחנות העולים או השומר הצעיר או הנוער העובד, ואחר כך סיירי הפלמ"ח, והיו כמה פלוגות שטיילו באזור הזה, מחלקות ואחר כך פלוגות, יורדים לים המלח. למה הם יורדים לים המלח? בדרך כלל לכיוון עין גדי ומצדה. זאת אומרת, זה היה היעד. מצדה היא האתר החשוב ביותר, המרכזי ביותר, שאליו רצו להגיע. מטפסים למעלה, עושים את הטקס, וזה בעצם היה היעד המרכזי, וזה בעצם גם מה שמוכר לנו, שלשם היו מטיילים. עין גדי, קליה, מצדה. פחות מכיר. לא הלכו מהאזור הזה. הלכו ממש ברגל, מאזור של רמת רחל, דרך בית לחם, בואכה תקוע, הרודיון, מה שנקרא, וירידה או בנחל תקוע, בנחל הרוגות, ממש בציר הזה. מה ששנה הר ציון והחבר שלה עשו, בכיוון ההפוך. כן, אבל הם, היעד שלהם היה... הם התחילו מגודו... אני מדברת על שושנה הר ציון. אה, שושנה הר ציון. כן, סליחה, כן, כן. הבנתי, הבנתי, כן. שהם נרצחו ממש בנחל הרוגות. נחל הרוגות. העליון של נחל הרוגות. כן, עלו. הם, נכון, עשו את הדרך הפוך, אבל... אבל זה היה בעקבות, זה כבר שנים טיפה יותר מאוחרות, כי הם היו יותר צעירים. כן, הם יותר צעירים, אז הם הלכו בעצם בעקבות ראשונים. מה שפחות מוכר זה טיולים ומסעות שעשו לאזור ההר הגבוה, שזה פחות מוכר. בעיקר לוקחים אותנו למצדה, קליה, עין גדי, כמו שאמרתי, ופתאום אנחנו מגלים שטיילו גם באזור הזה, בואכה גוש עציון, בואכה אפילו חברון. אתם יודעים ש... בעצם העלייה המחודשת לגוש עציון ב-43 התחילה מסדרה של מסעות של הפלמ"ח, לא הרבה יודעים, אבל בעצם הם הכשירו, אפשר לומר, את הקרקע, לא ממש בהתיישבות, אבל בעצם עלו לחורבת חובלה בחנוכה 43. זה בעצם נקודת ציון, חנוכה, הם עולים לחורבת חובלה ובעצם מאשרים למוסדות המיישבים שאפשר לעלות וחזרה לגוש, ואכן קבוצת אברהם אחר כך עולה ומתיישבת שם, הם דווקא עלו ממערב, אבל הצירים פה היו ממש מוכרים להם, וזה דבר מאוד מאוד מעניין לגלות שחיפשו גם לטייל פה באתרי מורשת, אתרי תנ"ך, להגיע לפה, ובמערה יש המון המון כתובות שמנציחות את הביקורים האלה, פלוגות מהפלמ"ח ועוד בני נוער, וזה מאוד מעניין ומרגש לראות שטיילו כאן, ובעצם מה שאורי ועמיתים וכל מה שעושים היום זה בעצם די, מה שנקרא, לחדש ימינו כקדם במקומות שטיילו בהם. למה זה כל כך מיוחד? מכיוון ש... הרבה לא יודעים, אבל מ-1941 הייתה גזרה ממש בחוק שאסרה על מטיילים להגיע לפה. היה חוק שנקרא חוק הקרקעות, שבעצם חששו שיהודים ינצלו טיולים או מסעות כאלה כביכול על מנת לממש רכישות קרקע ולשנות את מפת החלוקה של 37, של ועדת פיל. ולכן הבריטים חוקקו חוק שאוסר על מטיילים להסתובב באזורים האלה, ומי שנתפס פה היה מוכנס למעצר ומשלם כנס. מה שמעניין לגלות שמ-41 עד 48 יש עלייה דרמטית בטיולים שהיו כאן, כמין תגובת נגד דווקאית, נגד האיסור הזה, ויש המון המון ידיעות בעיתון של כנס פה וכנס שם, נתפצה קבוצה פה, קבוצה שם. וספר לכם סיפור אחד על דמויות מאוד מוכרות, אני מניח ששמעתם את השם ג'וני פלי, לוחם פלמ"ח שנהרג בקסטל, איש קריית ענבים, ואריה טפר, גם כן דמות מוכרת מאוד מקרב ג' בשבט בגוש עציון. שני החברים האלה מטיילים פה באזור הזה, אני אקרא לכם כמה שמות על טיול שהם עושים פה ב-1944. ותראו לאן הם מגיעים, אנחנו לא רחוקים פה, ממש. ככה מספר אריה טפר, אני קורא לכם מתוך ספר הפלמ"ח. פעם אחת יצאנו עם ג'וני, כיתה של 21 איש לחברון. מסע של שבועיים ימים, בדרכנו נכנסנו לכפר סעיר. אנחנו פה... בקו אווירי פחות מקילומטר לכפר סעיר. זה לא זה? אנחנו, סעיר שם יותר הצפוני יותר ושיוך יותר ממש מולנו. התנפלו עלינו הערבים, למה לא כדאי ללכת בלי הצבא? התנפלו עלינו הערבים והקיפו אותנו לאחר קטטה קשה, הצליחו לאסור אותנו. אבל בזה לא נגמר הסיפור. הביאונו אל המשטרה. בקטטה, עד למאסר, פצענו ערבים רבים והם החלו להביט עלינו בהערצה. זאת אומרת, הם כדרכו של יונתן וזה, אמרו אנחנו לא פריירים, מחזירים מכות כמו שאומרים. עד שהגיעו השוטרים, הכניסונו לבית האורחים שבכפר.
שם מצאנו את המוכתר מתעוות בכאבים שקיבל מאיתנו. החבר'ה בעצם החזירו מה שנקרא מנה אחת הפיים לערבי. הגשנו לו עזרה ראשונה ורפא לו. מיד הביאו לנו התושבים את כל החולים שבכפר לריפוי. עכשיו זה דבר שחוזר לעצמו הרבה מאוד פעמים, שהחבר'ה הסתובבו תמיד עם תיק עזרה ראשונה או חובש, ויש אפילו תמונה מאוד מאוד יפה של אפרים בלוך, גם כן אחד הסיירים שנותן טיפול רפואי לילד בדואי, שנפצע, תמונה ממש מפורסמת, שרואים אותו שם לו פלסטר ככה על המצח, וזה הפך את החבר'ה למאוד מאוד נערצים בעיני הערבים, שהנה גם אפילו מגישים עזרה ראשונה. הם עוצרים אותה וחוקרים אותה? קשרנו איתם יחסים מצוינים, אולם בינתיים באה המשטרה. 4 ימים ישבנו בבית הסוהר של חברון, בחברה אצילה, במרכאות, של פושעים ערבים חשובים. לאחר מכן שילמנו לירה כנס כל אחד ואחד בעד השיטוט באזור האסור, ויצאנו לחופשי. אולם בינתיים הכרנו ברגלנו חלקת ארץ חדשה שלא ידענו. וזה אנקדוטה ממש יפה של טיול פה, ממש באזור חברון, אזור ה... זה מספר הפלמ"ח, ספר גדול, עמוד 155. מדהים. כאילו זה דברים, ספר הפלמ"ח, אגב, זה לא דברים חדשים, ספר הפלמ"ח יצא ממש כמה שנים אחרי פירוק הפלמ"ח, אפילו פחות מכמה שנים. יש שם עדויות חיות של יצחק שדה ויגאל אלון, כאילו זו עדות מאוד קרובה לאירועים, ככה שאפשר בהחלט להתבסס ולסמוך על דברים שהם כותבים כאן. לכן אני אומר, זה לא דברים חדשים, זה דברים בעצם ישנים, רק צריך לפעמים לקרוא אותם וללמוד ולראות שבאמת אנחנו מחדשים מצד אחד, מצד שני, הלכו פה לפני כן, ואת הפלמ"ח עניין... איך הם הגיעו לכאן? מה זה, מה? זה לא היה ברשות... עד 48 זה שלטון מנדט. אז נכון, זה היה אזור אסור, מה שנקרא, גם קראו לזה לא אזור A בדיוק, אבל היה לזה גם כן איזשהו אות, ועד פרוץ המלחמה יכלו לטייל פה. כמובן, שוב, במסווה של, אתה יודע, לפעמים קראו לזה חבורת מחקר, כשהיו תופסים אותם, ניסו ככה להלביש איזה כל דבר, תכלס, זה היה מתוך צרכים מבצעיים, היה פרויקט שנקרא פרויקט תיקי כפרים, ממש עבודה מודיעינית מאוד מקיפה, להסתובב, לצלם, לחקור, לדבר, אבל גם כן לטובת להתחבר לקרקע. יש אמירה מאוד יפה שמספרים על אחד המפקדים שבעצם היה סייר מעולה, שבעצם קראו לו חיים רון, שהוא הוביל אותם, ואחד החבר'ה מספר שהטיולים איתו היו ממש הליכה עם התנ"ך ביד ובלב, ואומר, כשחיים היה פותח את התנ"ך והיה מקריא לנו את הפסוקים כמו שאורי עשה לפני רגע, זה הוסיף מימד רגשי לעבודת הרגליים. זה אמר, מצד אחד אנחנו הולכים, קוראים את הרגליים, מצד שני, יש פה את הממד הרגשי שמחבר אותנו לאדמה, והנה, אריה טפיר אומר, נכון, אסרו אותנו, הלכנו פה מכות והכל, אבל הרווחנו שהתחברנו מחדש לאזור הזה. חינוכית אני רוצה להגיד שהכי קל להרדים אוכלוסייה ולא להגיד לכלום, לא צריך לא לאסור, ואז הם מרדימים. כשאתה מנסה לאסור משהו, אז אתה מקבל את הנקבת נמי. למה הרבים רוצים להרדים? זה מה שהממשלה עכשיו עושה. שאמרת שאתה חיי, הנה, את צריכה להיות בכנסת. יפה. יישוב מצד. וממול כל המחצבות הפיראטיות. ועשה עוד פעם סיבוב. עוד פעם יישוב מצד. נמצאים בחוות מצד מרחוק, רואים את היישוב בני קדם, את היישוב קבע, בנייני קבע, ובמנו עובר נחל, רואים נחל אברהים, נחל שאברהם חצה בשביל בדרכו לשחרר את לוט. בוא נעשה מעלה מהגן, מי כאן עם אותו?